שבוע שלם מחכה לשבת, אבל הוא סגר שוב 21. ואז כשסוף סוף הוא יוצא לחופשה, מגיע ותכף נרדם בפגישה. יש לי חבר שהולך וחוזר, באיזו סיירת הוא לא מספר. יש לחבר קצת פחות קצת יותר, באיזו סיירת היא לא תוותר. יא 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 היא לא תוותר. נו, אהבת? יש עוד כמה דיוקים קטנים, ודילן עוד לא... אני צריך ללמוד את הריקוד הזה? לא, ממש יפה. חבר'ה, אני צריך רגע. אופה, מי זה היפיוף הזה? אני רוצה להציג לכם את אלכס, שהוא בוגר שלנו, ויש לו משהו להודיע לכם. אז תודה, בלפור, המנהל. אז אני אלכס, למדתי פה פעם, ואחרי שירות ביחידה מובחרת של צה"ל, פתחתי את דיסטנס, קורס כושר קרבי. אני יכול ללכת כזה? מה זה קשור אלינו, הדבר הזה? תגיד, אלכס, זה רק לבנים? נהפוך הוא. קרקל, טייס, חובלים. היום גם בנות יכולות. בכל מקרה, אני נותן התנסות. יומיים בחינם בסופה שקרוב. תודה. יאללה, מי בא? אני הולך לזה. אני בניתי על הסופה שזה לחזרות. היי, מה קורה? כלום. חוץ מהמחטף הזה שעומד להתבצע פה. עזבי אותו, איך היה? וואי, היה מרגש, הדמעות. מה זה? פרס? לא. זה מעצור לדלת.